אהלן, אני דן וייץ, בן 33, גר ברמת גן, נשוי לקרן, אוהב אותה מאוד, יש לי כלבה עם שלוש רגליים, באופן כללי, טוב לי על העץ הזה. אני עובד בחברת הייטק שקשורה בהימורים, מה לעשות, כל אחד והפרנסה שלו. אני התחלתי לצנוח בגיל 17, אחרי שהיה לי חלום בלילה שאני צריך לעוף. זה ג'וק הזה שברגע שהוא נכנס קשה מאוד להוציא אותו. אני בקטע של הגשמת חלומות. אני עושה את זה די הרבה זמן, מסמן איזו מטרה והולך ועושה אותה. הדבר הבא על הפרק זה הדבר, על הקמת משפחה. תחיו את החלום, תהיו אופטימיים ומדי פעם תעלו על איזה עץ.